רחוב קטן גובר באף, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. ריחות תוקים מציץ מהחלום, שם המרחקים עולה כבר אור ראשון, קטע של רחוב קורע מתחתיו, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. בזמן החור אני מרחיב ולהמון את עיניי תראי ומדעים כלי אפשרי, האם פתאום אתה עזבי. מתחברות בקר, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. דברים גדולים תמיד בזמן החור, אני מרחיב מלהמון את עיניי תראי ומדעים כלי, סיפורים הכל עוד אפשרי, האם במקום אתה מחזיק פה יד ביד ולמחליט עננים מוכחה, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו, מתחיל אצלי עכשיו. הנה, נכון? הנה, ליד עמוד ניצן. שחקה עם זאת ששחקה עם אמא של מאיה. לא, היא לא מנתן. ניצן. בבקשה לשבת, אנחנו רוצים לכבד את לכם, ליה, יפית, דורון, צוות המנהלה, גם מיוחדת, על יענותכם לכל בקשה. וכעת נעבור לטקס חלוקת הספרים. אנו מתכבדים אנחנו נזמין את הפרחים לתמי, מנהלת בית הספר, לנטלי ולנטלי. נאה מאוד. הנאה מנהלת בעיניי, מנהלת מעולה. רגע, הרשו לי לבדוק את הכל. מה אתם יודעים? כן. נשארה לילך שנתיים בכיתה, אך בסוף השנה קמה ועזבה. מילים לכם ממש מול העיניים, וביחד נחגוג את העלייה בחטיבת הביניים. אז בשמכם נזמין את נציגי ההורים, הגברת אתי וולפארט והגברת ירדנה שורי ביטון, לשאת מספר מילים.
בשם ועד הורי כיתה ו'1 אני רוצה לברך את בוגרי מחזור ד' של בית הספר. תלמידים יקרים, כולנו עומדים כאן נרגשים ומלאי הערכה וגאווה כלפיכם היום. אתם מסיימים תקופה של 6 שנים נפלאות ברכסים ויוצאים לדרך חדשה. היום אתם הופכים מילדים וילדות לנערים ולנערות הנושאים מטען אותו רכשתם וקיבלתם בבית הספר, הכולל כלים וידע רב שישמשו אתכם בהמשך הדרך בחטיבת הביניים, בתיכון ובחיים בכלל. אנו ההורים רוצים להזכיר לכם, ילדים יקרים, כי כל אחד ואחת מכם הוא מיוחד. האמינו בעצמכם, עמדו על עקרונות וערכים עליהם התחנכתם, ואל תיגררו אחר אחרים. כך תהפכו למובילים בחברה, וזכרו תמיד כי אתם דור העתיד שלנו. אני רוצה לברך ולהודות למורי ומחנכי בית הספר הנהדרים שליוו את ילדינו במשך 6 שנים. שנים של חינוך, השקעה, ערכים, טיולים, הנאות והישגים. לך הגברת תמי, מנהלת בית הספר, מודים לך על כל הערכים עליהם הקפדת וחינכת ועליהם בנית את מפעל חייך. יודעת את לדרוש וגם לתת, ובזכותך בית הספר מתפקד למופת. תודה למחנכות במשך כל השנים, לילך, סיוון, על נתינה אינסופית. הענקת תחושת שייכות ואכפתיות בהישגים הלימודיים. תודה מיוחדת למחנכת מזל על חלקך הנכבד בחינוך ילדינו. עשית רבות על מנת להוביל אותם להישגים, על ההכנה לחטיבת הביניים, על מסירות אין קץ, אהבה ואכפתיות שהענקת לכל אחד מילדינו. תודה לכל צוות בית הספר, הכולל את המורות המקצועיות, היועצות, הסייעות, צוות המנהלה והסגניות, שבלעדיכם בית הספר לא היה מתפקד. תודה על הנכונות וההשקעה ועל השנים של עשייה ונתינה. תודה מיוחדת היא להורים, גלית אמסלם, ארז לוי, ינית בן דוד, שמואל אסרף, ניסים לוי, רונית צבג, יערה בוכניק, אריק טאובמן, קרן פיטוסי שעזבה אותנו, שסייעו רבות במשך כל השנים, נתנו חלק נכבד בארגון וסיוע בכל מה שאפשר, והכל תוך נתינה ללא תנאי ועם המון אהבה. לא נסיים לפני שנאמר תודה גדולה ליו"ר ועד ההורים צופית שמואל. ברצוני להודות לך בשם ההורים והתלמידים על הנתינה, ההקשבה, המעורבות, הסבלנות והאכפתיות. יישר כוח. זהו זה, היום כולם נפרדים מבית הספר, אומרים שלום. תלמידים, אספו את הידע ואת הערכים שצברתם וצאו לדרך חדשה, דרך הכוללת משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו, דברים טובים תמיד בזמן נכון, דברים הולכים להמון את עיניי תראי ומגע נמחי סיפורים הכל עוד אפשרי, האם במקום התפריט נוסיף לו יד ביד ולמחר גם לחיוך רחב, משהו חדש מתחיל אצלי מתחיל אצלי עכשיו. מתחברות לכאן, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו, דברים טובים תמיד בזמן נכון, דברים הולכים להמון.
שיר, אני עוד לא כתבתי את זיכרונותיי, עוד לא בניתי יופי, אלמה! וביחד! היי! כפיים! 1, 2, סיבוב! והיי! עכשיו למטה. רגע, גם כל אחד על סיבוב. 1, 2, 3, היי! ואת כל כך יפה, ממך אני בורח כמו ממגפה, עוד יש הרבה דברים שרציתי לעשות, על בית לא יותר מדי אחורה. לא, זה יותר מדי אחורה.